זה כאילו הבית זה החוץ. אוקיי. אתם פותחים את הדלת. אז רגע, אבא אומר שלום. אתה אומר שלום, ברוכים הבאים. נכון? הוא אומר אבא שלום, ברוכים הבאים. שוק גדול. גדול, ואני אומרת, תכנס לך כל מה שאתה אוהב, וגם את אוהבי רבקה. אבל היא אומרת, הוא אומר, אבא אומר שלום, אבא אומר שלום, הוא אומר, שלום, תכירו, זו רבקה. מלמעלה? ואז... כולי, כמה שיותר. תכנס לך כל מה שאתה אוהב, גם את אוהבי את זה. רגע. לא, את רואה את כולי? לא, חלק. עכשיו תתמקד פה מה זה הציציות? תראה, תזכי בצרות של הבחורות שלך. כמה את חייבת כסף לאנשים? זה יכול לשחרר אותך. קדימה. תזכי בצרות שלי. אל תזכי. זה מתאים לך מאוד. אותם מה לפתוח לב. לא, אתם פותחים את הדלת, אתם נדבקים אליי. היא נדבקת פה, ואתה עומד פה, אתם ממש צריכים להסתיר לי את הכל. היא פותחת את הדלת? היא פותחת את הדלת. אבל אנחנו רואים את המדבקות, לא רואים. אז בגלל זה אני אומרת שאתם... לא, היא תעמוד על זה, היא תעמוד על זה. לא נורא. בואי כך. היי, דתייה, איזה היי. ותעמוד פה. תראה לי איך שבת אתה נראה שאתה שלום. עומד פה. כן, אתם יכולים פה לאלתר, להגיד שבת שלום, וזה... לא, זה לא בשבת. זה לא בשבת, לא מצלמים בשבת. אל תפתחי להם. מה זה לא מצלמים? נרשום למטה לא צודק. לא, רגע, אוקיי, תסתכלו לשם, תגידו, רגע, מי פתיחת הדלת? אני מצטערת אתכם, בדיוק תעמדו כמו שאתם עובדים עכשיו, בסדר? תגיע למצב אתם בפתיחה. כן, בפתיחה להיות ככה, תגידו את כל הטקסט שלכם. אבל הוא הראשון אומר. שלום, כן, אבל אתה מסתכל עליהם.